החשיבות של האתר שאנחנו נמצאים בו היא עצומה, בין היתר בגלל שהוא אתר גדול מאוד, הוא אתר ששולט על סביבתו, כך שאנחנו מדברים על אתר מאוד גדול שחיה בו אוכלוסייה גדולה, שמתחיל להראות סממנים של איור ראשוני נקרא לזה. איזה יופי. מדהים. מדהים. ממש. זה די מטורף, שאתם מוצאים משהו מלפני 5,000 שנה שלא זז. זה נותן לך פרספקטיבה קצת לחיים, קצת שם אותך במקום. אנחנו נמצאים בחורבת חושם, בחפירה ארכיאולוגית מטעם רשות העתיקות, במימון החברה הכלכלית בית שמש ושמיר הנדסה. יש לנו פה ממצא נדיר ונהדר, מכלול של כלים, סוף האלף הרביעי לפני הספירה. אנחנו מוציאים כלי, אנחנו נותנים לכל כלי מספר, כדי לוודא שאנחנו זוכרים את המיקום המדויק שלו בתוך החדר. פה יש לנו כמות גדולה של כלים קטנים, אפשר ממש לדמיין את האנשים שבאים ומניחים אותם, ועוזבים אותם כאן, כלים בעלי צורה קצת מיוחדת, ולכן החדר הזה הוא כל כך מיוחד וכל כך מעניין, מכיוון שברור שהוא לא שייך לבית מגורים רגיל. ללא ספק חלק ממכלול או מבנה ציבורי חשוב ויוצא דופן, שגם כמוהו אנחנו מכירים מעט מאוד מהתקופה הזאת. אנחנו חושפים פה בראש האתר מבנה מרשים, רחב ידיים, בעל קירות מסיביים. החפירה המאוד משמעותית שנערכה כאן בעצם גילתה אזורי תעשייה. אנחנו מגלים מבני ציבור, כולל מקדש, כולל אזור של מצבות שהוא מאוד מיוחד. בסוף אוקטובר נציג את הממצאים הנפלאים מהחפירה הזו בכנס חידושים בארכיאולוגיה של ירושלים וסביבותיה, וכולכם מוזמנים.